לאחרונה נחשפה רשת הלבנת הון חרדית שעבדה בשיטה פרימיטיבית אבל יעילה שעד היום שימשה בעיקר ארגוני טרור. דאעש למשל. לשיטה קוראים חוואלה. פירוש המילה בערבית הוא העברה. ואיך זה עובד? לצורך העניין, משה עשה עסקה מפוקפקת בבלגיה עם השותף שלו אבי שנמצא בישראל. אותה עסקה הניבה להם $2 מיליון במזומן. אבי ומשה צריכים להתחלק בכסף, ופוק עבור הכלב. משה חייב להעביר $1 מיליון מבלגיה לישראל, לשותפו אבי, מבלי לעבור בבנק או מוסד פיננסי אחר. כי אז יתחילו לשאול שאלות וגורמי אכיפת החוק ייכנסו לתמונה. בשיטת החוואלה משה לא מעביר כלום. הוא פונה למתווך בבלגיה שמכיר אנשים שמכירים אנשים. הוא מעביר למתווך בבלגיה $1 מיליון. המתווך הבלגי גוזר עמלה מהמיליון ואז מתקשר למתווך שנמצא בישראל. הוא מבקש מהמתווך הישראלי להעביר $1 מיליון פחות העמלה לאבי. המתווך הישראלי גוזר גם הוא עמלה ואת מה שנשאר מעביר לאבי. בהמשך, שני המתווכים מתקזזים ביניהם בדרכים שלהם. אגב, כדי להלבין את הכסף, הוא בכלל לא חייב לעבור לאבי במזומן. אבי יכול לקבל נכס, מכונית ספורט או אפילו מניות בחברה. כך, העקבות מטשטשים לחלוטין. בכל מקרה, בשיטה הזאת עברו $1 מיליון מבלגיה לישראל מבלי שנרשמה בשום מקום העברה של כסף, ובלי שהוא חצה באופן פיזי את גבולות המדינה.